שלום, בואו נסתכל על ההצלחה של דגי הסחוס, על התנועה ועל הצייד של דגי הסחוס. אז נתחיל קודם כל בתנועה. אם אנחנו מסתכלים על דג הסחוס הזה, על אותו הקרי שכבר ראינו קודם, מה שאנחנו רואים זה שיש לו צורה הידרודינמית. קודם כל זה צורה הידרודינמית, והצורה הזאת מאפשרת לו לנוע במים עם כמה שפחות התנגדות, שלמעשה יהיה לו כמה שפחות חיכוך. אבל בואו נראה הלאה. מה עוד יש לנו כאן? אנחנו מסתכלים על סנפיר הזנב של דג הסחוס, ומה שאנחנו רואים, אנחנו רואים שסנפיר הזנב הוא מחולק לשתי אונות. קוראים לזה זנב היתר כבר ראינו את זה קודם. האונה הגבית גדולה יותר מאשר האונה הגחונית. עכשיו, איך... כל הדגים, לא רק דגי יסחוס, איך כל הדגים נעים, בעיקר הכוח המניע זה התנועה של הזנב שמאלה וימינה, שמאלה וימינה. ואז ברגע שהזנב נע לכיוון ימין, הוא דוחף את הדג כלפי קדימה ולצד שמאל. ברגע שהוא נע לכיוון שמאל, הוא דוחף את הדג קדימה ולצד ימין, כל הזמן לצד המנוגד. ואז בצורה כזאת הוא הולך והוא מתקדם, כי זה מביא אותו. קדימה, בסך הכל. עכשיו, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה שהדג בעצם דוחף מים עם סנפיר הזנב, סנפיר הזנב הזה למעשה יש לו עונה גבית יותר גדולה, לכן העונה הזאת דוחפת כמות מים יותר גדולה מאשר העונה הגחונית. ולכן, מה יקרה לדג הזה? הדג הזה דוחף מים שמאלה-ימינה וגם כלפי מטה, ואז הדג צריך להגיע כלפי מטה. ואנחנו לא רוצים שהוא יגיע כל הזמן לקרקעית, כי הוא יגיע ליפן אולי. לא, ואז איך הוא מתקן? איך הוא נשאר במקום הזה? הוא פשוט עושה תיקון על ידי סנפירי החזה. הנה סנפירי החזה, שהם לא יכולים להתקפל, אבל הם כן יכולים לנוע ולעשות תיקון כל הזמן, ובצורה כזאת הוא מגביר את ההתנגדות בכיוון הזה, ואז הוא פשוט מצליח להישאר כלפי מעלה. כמה שהוא צריך, ואם הוא צריך עוד יותר לעלות למעלה, אז למעשה הוא פשוט פותח יותר את זווית ההתקפה כלפי המים, ואז הדג הזה עולה כלפי מעלה, ואז זה כבר מתחיל להיות מסוכן. בנוסף לזה, אנחנו צריכים לדבר על הצפיפות של הדג הזה. כל גוף שנמצא במים, הוא פשוט, בהתאם לצפיפות שלו, הוא ישקע, אם הצפיפות יותר גבוהה מאשר במים, או שהוא פשוט יעלה למעלה אם הצפיפות היא... יותר קטנה מאשר הצפיפות של המים. ואנחנו יודעים, נכון? אם אנחנו ניקח ברזל, אז הוא ישקע במים. אם אנחנו נשים שמן, אז הוא יצוף. אז מה קורה עם הדגים? הם צריכים לחסוך באנרגיה, כי אחרת הם צריכים כל הזמן לסחוט ולסחוט ולסחוט. אז מה שיוצא לנו בדגי הסחוס זה משהו מאוד מאוד מעניין, שזה לא קורה אצלנו. למשל, מה שיש לנו, אם אנחנו מסתכלים את הצפיפות של הדג הזה בלי כבד, יוצא שהכריש פשוט שוקע כל הזמן. אבל הכבד הוא איבר מאוד מאוד גדול, הוא מהווה איזה 25% ממשקל הגוף שלו, והוא מלא בשומן. אז מה שקורה זה שהדג... כל הגוף של הדג פלוס הכבד יוצא, יוצא שהצפיפות היא פחות או יותר כמו הצפיפות של מי הים ולכן הוא לא משקיע כמעט אנרגיה כדי להישאר בעומק מסוים. הוא לא שוקע כל כך מהר והוא גם לא צף כל כך מהר והוא יכול באמצעות מה שתיארנו קודם עם התנועה של הזנב והתיקון של סנפירי החזה, הוא פשוט יכול לנוע בחופשיות. מהתנועה של הכריש לטריפה של הכריש. אנחנו רגילים לפחד מכרישים, ואנחנו רואים המון סרטים על זה שכרישים תוקפים, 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 אבל לא כולם טורפים. יש כרישים שהם פשוט צמחוניים, אבל הם לא, הם לא מזיזים שום דבר, כי, כי הם לא מתיזים דם של, של, של בני אדם. ולמשל, כריש הלוויתן הוא פשוט מסנן, הוא נקי. מסנן פלנקטון, בדיוק כמו שעושים את זה לוויתנים. לעומת זאת, יש לנו כרישים קטנים, אולי בגודל הזה, בגודל הזה, לא יותר גדול מזה, כמו האינסיסטיות ברזילנסיס, תסלחו לי על השם, אבל הוא חי באוקיינוס, הוא כריש כזה קטן, שהוא פשוט נותן ביסים כאלה, שהוא יכול לפצוע בן אדם, ולפעמים הנשיכה שלו היא משהו בג... בקוטר של שבעה סנטימטר. והוא פשוט, לפעמים הוא עובר ליד דג טונה, נותן לו ביס, וממשיך הלאה. בואו נסתכל בכל זאת על הטורפים ונסתכל על גודל השיניים. אני מרים כאן לסת של קריש מאוד מאוד גדולה, אוקיי? וכמובן Z כריש טורף. בואו נסתכל על השיניים האלה, שיניים תלת חודיות כמו שהגדרנו. כשדיברנו על התכונות שמאפיינות את הקבוצה. שימו לב, מה שיש לנו כאן, אנחנו מדברים פה על שורה אחת, ועוד שורה, ועוד שורה, ועוד שורה. כל הזמן יש לנו פה מספר, ש... מספר שורות של שיניים, וכל הזמן השיניים האלה צומחות. הן צומחות ללא הפסק. אורך החיים... הממוצע של שן כזאת פחות או יותר 80 יום. זאת אומרת שבעצם כל 80 יום אנחנו יכולים לראות פה שיניים חדשות שהתחלפו. זה לא כמו שאצלנו שיש לנו שני סטים של שיניים. לא, אצלם זה אינסופי. כל הזמן מהשורות הפנימיות לשורות החיצוניות. אבל איך אותו הכריש מגלה את הטרף? מה שיש להם זה חושים חדים ומאוד מאוד מוצלחים. אז בואו נתחיל מהראשון אולי, אחד שבולט. זה לא רק לקשים, דרך אגב, אנחנו מדברים פה על איבר קו הצד. איבר קו הצד הוא חוש מאוד מאוד חשוב שהוא מגלה... לחצים משתנים במים. זה קורה גם אצל דגי הסחוס, גם אצל דגי הגרם, ואפילו בדוכאים שנשארים כבוגרים במים. למעשה, מה שיש לנו, לכל הצד פה יש לנו תאי חוש שמגלים את הלחצים השונים של המים. כך שברגע שמשהו עובר ליד הכריש, הוא מיד חש את זה, והוא לא צריך לראות את זה. פשוט זה לכל האורך של הגוף, אנחנו יכולים לראות את האיבר כבצן. בואו נעבור לחוש אחר. יש למעשה עוד איזה חוש שהוא מיוחד לדגי הסחוס. ותסלחו לי, אבל אני הולך עכשיו ללחוץ פה על החותם שלו, ואנחנו רואים פה את הריר שיוצא. אנחנו מדברים פה על אמפולות, אנחנו מדברים פה על איזה שהם גופים קטנטנים שקוראים לזה אמפולות של לורנציני. לורנציני כנראה שהוא היה איטלקי. ומה החוש הזה נותן לנו פה? החוש הזה נותן לכריש לחוש ב שדה חשמלי משתנה, גם טמפרטורות משתנות. ולמה זה, למה זה עוזר לו? מפני שהשרירים שלנו הם למעשה, ברגע שהם פועלים, הם יוצרים איזשהו שינוי בשדה החשמלי, והשינוי הקטן הזה במילי וולטים, זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על שינוי מאוד מאוד קטן, הוא יכול לחוש את זה באמצעות האמפולות של לורנציני, שהנוזל, הריר הזה שיוצא מפה, הוא למעשה, הוא... מוליך חשמל, ואז הוא מגלה את זה. מה עוד יש לנו? יש לנו כמובן, הנה, יש לו נחיריים. ולהבדיל, להבדיל ממה שאנחנו מכירים מהנחיריים אצלנו, שזה משמש... לנשימה וגם להערכה, אצל דגים הנחיריים משמשים אך ורק להערכה. זה התפקיד המקורי האבולוציוני של האף, של הנחיריים, ולמעשה הוא מגלה ריחות במרחקים עצומים. אנחנו מדברים פה על מאות מטרים ואנחנו מכירים את האמרה הזאת שהם יכולים להריח את הדם של משהו פצוע. איזשהו אה, טרף שהוא נמצא במצב לא טוב. נכון, בואו נמשיך הלאה. ואז יש לנו פשוט את העיניים. אנחנו לא ניכנס עכשיו למבנה של העיניים של הכריש, אבל מה שאנחנו רוצים לציין זה שתי תכונות. למעשה, מה שיש לנו זה שהעיניים של הכריש, מבחינת הקולטנים שברשתית, הוא עשיר בקולטנים של שחור לבן, ולכן הוא יכול לראות די טוב כשעוצמות האור ב... עומק של המים, למעשה עוצמות האור האלה הן נמוכות ולכן הוא יכול פשוט לקלוט באמצעות הראייה. בנוסף לזה יש עוד איזה משהו שיש בעין של הכריש ואנחנו מכירים את זה מחיינו היום יום. בתוך העין, בחלק האחורי של העין, יש שם משהו שנקרא, תסלחו לי על המילה, טפטום לוצידום. למעשה בעברית אנחנו קוראים לזה עיני חתול. אנחנו רואים את זה בהרבה בעלי חיים שהם פעילי לילה. למשל, אם אנחנו נוסעים על הכביש ואנחנו רואים עיניים זוהרות שמחזירות לנו את האור, זה יכול להיות חתול, זה יכול להיות שועל, גם לכריש יש. ומה שיש לנו זה שהדבר הזה מאפשר לנצל את המאות, את המעט קרניים של אור שיש בחושך על מנת פשוט לקלוט את זה. מה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? וזה משהו מאוד מאוד מעניין. אה, יהיה קשה לראות את זה פה, אבל יש פה שני חורים קטנים. אני לא אתן לכם את השם מפני ש... אתם תקללו אותי. אבל יש פה שני חורים קטנטנים שמובילים ישירות לאוזן הפנימית של הכריש. אז נסכם. בסרטון הזה דיברנו על התנועה של הכריש, דיברנו על התזונה והציד, ודיברנו גם על ה... ובזה אנחנו מסכמים את הפרק של דגי הסוס ואנחנו נעבור בהמשך לעוד איזשהו שלב אבולוציוני, אנחנו נעבור לדגי הגרם. דגי הגרם שבעצם משמה המשיכה האבולוציה לכיוון היונקים. אנחנו.